בכל רחבי העולם פעלו ופועלים במרץ כדי להפחית את היקף הסכסוכים בין אנשים, ארגונים, מדינות, עמים ודתות. הגישות מגוונות ומעניינות, ועיקרן מתבטא בשיחות ישירות או עקיפות כדי לגשר בין הניצים, תוך כדי פנייה אל התבונה והרגש. אנחנו אימצנו גישה משלימה אשר מעודדת הפעלת פרויקטים חברתיים, שתכליתם היא להפיק מוצר או שירות לתועלת הכלל. אגב מימוש הפרויקט, הזדמן לנו להכיר האחד את האחר, את השונה, ולהיחשף למכנה המשותף שבינינו. מחקרים הוכיחו כי חוויות ואתגרים משותפים יוצרים יחסי קרבה. ככל שהאתגרים קשים ומורכבים יותר, כך מתפתחות חברויות עמוקות יותר שנשמרות לאורך זמן. כדי להבין את הרקע לפרויקט שלנו, נתבונן בשינויים שנערכו בהתנהגות האנושית ובהישגיה מתקופות קדומות של האנושות וכלה באמצע המאה ה-21. הנתונים נגזרו מניתוחי עתידים המתקיימים באוניברסיטאות מובילות בעולם. הגזע האנושי מיוחד במינו. בתבונתו הצליח האדם ללמוד את שדות הטבע הגדול והחזק ממנו לאין ארוך, ולהתאים אותו לצרכיו. הוא השתלט על אזורי מחיה של יצורים שעלו עליו במספרם, בכוחם ובמהירותם. האדם גבר על יצורים בעלי יתרונות בולטים כמו חדות ראייה, שמיעה וחוש ריח. היקפי ואיכויות המחקר המדעי והפיתוח הטכנולוגי עולים בקצב ההולך וגדל עם הזמן בצורה אקספוננציאלית. כפועל יוצא עולה היקף השימוש בתוצרי המחקר והפיתוח למען שיפור איכות החיים והעצמת העושר. אך בו בזמן עולה היקף השימוש בפלאי המדע והטכנולוגיה גם למטרות פגיעה בשונה, אלה שהם לא משלנו. הוא משרת את הרוע, השנאה והיוהרה. ואז התחולל אירוע שטרף את כל הקלפים. הטבח ביישובי עוטף עזה, בשבת בבוקר, בשמחת תורה, ב-7 לאוקטובר 2023, הטבח שביצעו מחבלי החמאס הציג שפל אנושי נוסף בדפי ההיסטוריה של האנושות. מטבע הדברים נשאלת השאלה, האם נגזר עלינו לצפות שגם העתיד שלנו יהיה דומה, או שאפשר לפעול, לעשות משהו כדי לממש חזון שאנחנו נבחר, כדי לקבוע עתיד טוב יותר לנו, לקהילה שלנו, למדינת ישראל, לעם היהודי. מה אנחנו, תלמידי כיתה י', יכולים לעשות כדי לשנות את המגמה השלילית של ההתנהגות האנושית? בסופו של דבר אנחנו העתיד של עם ישראל, של האנושות. השיטה שאנחנו מציעים כדי לממש את החזון שלכם מבוססת על העובדה ששינוי בהתנהגות אנושית מחייב מגוון של שינויים משלימים. לא שינוי בודד, אלא סדרה של שינויים משלימים. בעקבות אירוע כמו הטבח ב-7 באוקטובר, אנחנו מוצפים באוסף של פרשנויות לאירוע. האויב שלנו אינו אנושי. הצבא לא היה מוכן. הממשלה לא התכוננה לטבח כזה. אנחנו היינו אדישים מדי. ואז כל פרשנות מפעילה רגש אחר. אחת תחפש נקמה. השנייה תחפש דרכים לתרום ולעזור. השלישית תעלה רעיונות שימנעו חזרה על מצב דומה בעתיד. עלולות להיות גם אחרות שפוחדות מהמצב עד כדי שיתוק. ואז מגיע שלב התגובה, וכל תגובה תלויה ברגשות שפיתחנו. את הרגשות שלנו והתגובות שלנו נתאר בתוך הסיפור, בתוך העלילות שנרקום ביחד, בעזרת סיפור נוגע ללב. זה המקום שלכם להשתלב ולשנות דברים בעולם האמיתי, באמצעות סיפור. סיפור שלא יישאר דווקא בין דפי הספר או בעולם הווירטואלי, אלא סיפור שאפשר יהיה לתרגם למעשים. אם כך, בואו נתחיל. עכשיו. אז השיטה היא לכתוב טרילוגיה, 3 ספרים, 3 תקופות על ציר הזמן.
עלילות הרומן נורית אדומה התרחשו בשנת 1989, לפני למעלה מ-30 שנה. כתיבת הספר הושלמה, הספר מצוי ברשת. עלילות הספר השני החלו כשנולדתם. הספר, אז ככה זה התחיל, יתאר את סיפור מדינת ישראל משנת 2010 עד הטבח של 7 לאוקטובר 2023. עלילות הספר השלישי, 2030, תיכתבנה על ידי תלמידות כיתה ט'. כל דמות בעלילה תיכתב על ידי תלמידה אחת או יותר.